הלכה רווחת בידינו, שאין לשין את המצות אלא במים שלנו, כלומר שלנו לנה כל הלילה. ויש להתחיל לשאוב המים סמוך לזמן בין השמשות, במשך כל זמן בין השמשות, דהיינו עד כ-13 דקות וחצי אחר שקיעת החמה, ואחר בין השמשות אין לשאוב עוד. אם צריכים למים הרבה, רשאים להתחיל לשאוב מים בעוד היום גדול, וכדעת מרן השולחן ערוך, ורק כשאינם צריכים למים הרבה, ראוי להחמיר להתחיל לשאוב סמוך לתחילת זמן בין השמשות, ולמחרת יקדים לקחת המים קודם שתזרח עליהם השמש, ובדיעבד אפילו זרחה עליהם השמש, אם לא נתחממו כשיעור פושרים, יכול ללוש בהם. ואם הוצריכו למים נוספים, יש לסמוך על מה שכתב מרן השולחן ערוך לבטל מים, שלא לנו חד ביטרי במים שלנו. ורשאים לעשות כן בידיים לבטל המים חד ביטרי. ואין צריך שיהיה בדווקא שיעור חד ביטרי לעניין זה, ודי בכך שיעור המים שלנו מרובים מן המים שלא לנו, אם אינו יכול להשיג עוד מים שלנו. באר שהמים שבו מלוכים קצת וקשה למצוא מים אחרים, מותר ללוש בהם עיסה למצה ואין לחוש לחימוץ. מים שלנו שהיו בשכונת המת ואין אפשרות להשיג מים שלנו אחרים, אין צריך לשופחם ומותר ללוש בהם את המצות, שעל כיוצא בזה אמרו שומר מצווה לא ידע דבר רע, ואפילו אופה בהם מצות לשאר ימות הפסח מותר. לכתחילה אין לשאוב את המים שלנו על ידי גוי, ובשעת הדחק או בדיעבד אפילו נשאבו על ידי גוי קשרים למצה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.